מדברים ציונות. הציונות ב-2017. בוקר טוב, מאזינים ומאזינות יקרים, איתנו כאן באולפן, יפעת רייך, השעה 9:10, איתנו כאן באולפן, יפעת רייך, המפיקה שלנו, הטכנאי שלנו, עידו יחזקאלי, השדרניות, ענבל שבתאי. בוקר טוב, שרה. ואני, שרה פרחי, ועוד מעט גם מצטרף אלינו הכתב שלנו, איתי פנקר. בוקר טוב, ענבל. מה העניינים? בסדר, ברוך השם, מצוננים, אבל ככה זה ישראלי. כן, כולנו. יו, שרה, אני חייבת לספר לך משהו שנזכרתי בו השבוע. שתפי, שתפי אותנו. השבוע דיברתי עם מישהי שהכרתי בזמן שהייתי בשירות שלי באורוגוואי. רגע, רגע, מה עשית באורוגוואי? הייתי בשירות לאומי, בקהילה יהודית, באורוגוואי, במונטי וידאו. Okay. העברתי לסטודנטים שיעורים על זהות יהודית ואהבת הארץ. ויצא לי להכיר אנשים שגרים במדינה מאוד רחוקה ואוהבים את הארץ שלנו. בדיוק לפני שבוע, אחת הסטודנטיות עשתה עלייה. די, איזה מרגש. כן, ממש מרגש. וואי, מה, למה תכלס היא עלתה? מה היא איבדה פה? היא עלתה כי מגיל צעיר, היא באמת הרגישה שישראל זה המקום שלה, שפה היא רוצה לחיות את החיים שלה ולהקים משפחה. יהודיה שכל החיים חיה במדינה זרה, ואף פעם לא היה לה, לא הרגישה בנוח כאילו לדבר עברית ולהתנהג, לחיות חיים יהודיים. והרצון שלה להרגיש באמת בבית, זה מה שגרם לה לעשות עלייה ולבוא לארץ היפה שלנו. וואי, איזה מרגש. את יודעת מה? על זה אנחנו גם נדבר היום בתוכנית שלנו. מה, על מה נדבר? על אורוגוואי. סתם, אנחנו נדבר על ציונות, על ישראליות. האם הציונות עדיין קיימת, או שזה משהו ככה פסה? האם גם אנשים שלא מכירים את המדינה עדיין ציונים? וואי, נשמע מעולה. אז עם איזה שיר נפתח את התוכנית שלנו? אני אומרת, שלום לך ארץ נהדרת של יורם גאון. כי אם ציונות, אז רק זה. אז אני נעימה. הייתי בפריז וגם ברומא ראיתי את שבעת פלאי תבל בכותל הצפוני וגם דרומא אך אין מקום כמו ארץ ישראל איזה שיר, זו ציונות כן, אה? פעם הייתה פה ציונות אמיתית פעם? למה פעם? כי שרה, את באמת חושבת שהדור של היום מחובר לציונות כשהקימו את המדינה, אז הייתה ציונות, הקימו דברים, הקימו את הארץ. הדור של היום קצת לוקח את המדינה כדבר מובן מאליו. תשמעי, זו שאלה טובה, יכול להיות שאת צודקת, אבל אני אומרת, צריך לבדוק את זה. כאילו, נמצא איתנו כאן הכתב שלנו, איתי פנקר, שיצא לשטח תכלס, לברר מהי ציונות. אז בואי נשאל את איתי. שלום לך איתי פנקר, הכתב שלנו. שלום, שלום איתי, מה שלומך? אהלן בנות, אני מעולה ואתן? ברוך השם, הכל נהדר. כן, הכל טוב. מדברים ציונות היום איתי. אז ככה, יצאתי לרחוב לשאול אנשים שאלה אחת פשוטה. מהי ציונות בעיניכם? בואו נשמע, יש לאנשים ברחוב לומר. יאללה, בואו נשמע. היי, קוראים לי בתיה, עליתי לארץ מאמריקה בגיל 6. שלום, שמי גרסיאלה, אני עולה הוותיקה מארגנטינה, עליתי לפני 30 שנה. קוראים לי אדר לוי, נולדתי בארץ. קוראים לי שי, נולדתי בארץ. שלום, אני אפי, ואני עליתי מלוס אנג'לס. שלום, קוראים לי אימנואל פחי. שלום, אני עוז מפתח תקווה. יעקב לוי, מירושלים, נולדתי בארץ. שלום, קוראים לי טוני דניאל, ועליתי לארץ מפינלנד לפני 4 שנים. בשבילי ציונות זה להיות חלום, זה להגשים משהו שאנשים לא יאמינו שזה יקרה, שלא יעלו בדעתם שיהיה מציאות. זה להיות חלק ממשהו ענק מההיסטוריה. זה סוג של סקירת מעגל של 2000 שנה. ציונות בשבילי זה להגן על המדינה שלנו, ולראות בערך חשוב לזה שיש לנו בכלל מדינה, לתרום לה, להתגייס לצבא, לעשות שירות לאומי, לעזור לכל בן אדם בכל דרך אפשרית, זה מבחינתי ציונות. ציונות בשבילי זה להילחם על המדינה, להתגייס לצבא, לעשות שירות לאומי, ללכת אחרי העקרונות שלך והדברים שאתה מאמין בהם. כל יהודי המקום שלו זה ארץ ישראל. בשביל ציונות זה התקווה שאני אשאר אותה ואני כאילו גאה בה.
אני חייב לומר לכם שבתור לוחם לשעבר, מאוד התרגשתי לשמוע אנשים שציונות בשבילם זה הצבא שלנו. זה גורם להרגיש שיש ערך למה שעשיתי. במיוחד שהיום שיש כל כך הרבה סיבות לא להתגייס לצבא ולהשתמט, עצם העובדה שלהרבה הרבה מאוד אזרחים במדינה הזאת יש גאווה לצבא, גורמת לי באמת להאמין שציונות עדיין בתוכנו. וואו, באמת הקלטות מרגשות, איתי. נכון, זה באמת ריגש. אותי ממש ריגש שיש שם מישהי שאמרה שציונות בשבילה זה להרגיש חלק מההיסטוריה. כאילו תכלס, זה לא משהו שהיה ונגמר, זה ממש עד היום. אנשים חושבים על זה. אולי באמת בזה מתבטאת הציונות של הדור של היום, ברצון הזה לתרום למדינה שכבר יש לנו. להמשיך את מה שיש, שכאילו כבר קיים, גם אם זה לא כל כך נראה לעין באופן מורגש ביום יום, אבל יש לנו ארץ עם אזרחים ציונים שאוהבים את הארץ שהם חיים בה. איזה כיף. אני מרגיש פה את האווירה הציונית הטובה שמתפתחת לנו כאן. בואו נמשיך בגל החיובי ותשמעו בנתונים שיש לי כאן בשבילכם. בשנת 2016 עלו לארץ לא פחות מ-20,150 עולים חדשים. וואו. מעל 10,000 עולים הגיעו ממזרח אירופה, וכ-5,000 עולים חדשים ממערב אירופה. וואו. המון. איזה מרגש. אם אתה כבר מזכיר את אירופה, אז לפני שאנחנו נשמע את השיר הבא שלנו, יש לנו גם סיפור על השיר הבא שלנו, ובעצם מדובר פה על דורון מזר, שהמרגן אחד מצרפת קלט אותו, את הכישרון שלו, הישראלי שבו, והוא החליט להביא אותו לצרפת, ששם לפתח אותו ושם הוא יעבוד. ודורון באמת הולך לצרפת, ושם הוא בעצם שר ובונה את הקריירה שלו, אבל אז הוא מרגיש שהוא מתגעגע הביתה, ושזה לא המקום שלו, והוא מחליט לחזור הביתה. שמרית אור, ששומעת את הסיפור הזה, כותבת ומלחינה ביחד איתו את השיר המרגש, אני חוזר הביתה. אני חוזר הביתה, אני חוזר אליי, אני חוזר הביתה, ולשמש בעיניי. אני חוזר איזה מדהים זה, פתאום זה מקבל משמעות. איך הגעגוע לארץ הקטנה הזאת שלנו. וואי, ממש נכון, שרה. אבל אני חייבת להגיד לך שכמה שהמדינה שלנו קטנה, ככה הכי מרגש לראות את הישראלים שלנו שמייצגים אותנו בעולם בכל כך הרבה תחומים והופכים אותנו למדינה כל כך גאה. וואי, נכון, במוזיקה, בקולנוע, נגיד גל גדות. גל גדות שמייצגת אותנו כל כך טוב ולא מתביישת להגיד שהיא ישראלית. וואי, כל כך נכון. גל גדות באמת משחקת אותה בענק. משחקת אותה, קולנוע. יפה. היא לא מסתירה לרגע את המקום שהיא באה ממנו, וזה ממש מעורר כבוד. אבל תכל'ס, שרה, אי אפשר להתעלם מהבמה הכי גדולה ונחשבת בעולם לגבי ייצוג המדינה. מה זאת אומרת? איזה... מה? מה זאת אומרת? כן, אני מדברת על אולימפיאדה. בטח. אז בואו נשמע את נטע ריבקין ונדבר איתה, שהיא הישראלית הראשונה שזכתה באליפות העולם בהתעמלות אומנותית. היא ייצגה אותנו שלוש פעמים באולימפיאדה. למעשה נטע היא המתעמלת האומנותית שייצגה אותנו בצורה הכי מעוררת כבוד שיש, והעונג שלנו לדבר איתה הוא עצום. בוקר טוב, נטע. איזה כיף לדבר איתך היום. מה נשמע? בסדר גמור. יופי, אז ספרי לנו נטע, איך בעצם הגעת להתעמלות אומנותית? אני הגעתי להתעמלות אומנותית בגיל 5, כמו שכל ילד בגיל הזה רוצה ללכת לחוג זה או אחר אחרי שעות הגן או הבית ספר, אם זה קצת יותר מאוחר. אני הגעתי לאולם, הגעתי לאולם דרך אבא שלי, אבא שלי בעצם הכיר את המאמנת שלי, אלה. כן. וברגע שהיא ראתה אותי בגיל 5, היא הסתכלה עליי ונראיתי לה מאוד מתאימה מבחינת הנתונים החיצוניים שלי, ויציע שאני אגיע לראות שיעור ניסיון ולנסות להצטרף. וואו, אז ממש תפסו אותך מגיל צעיר. תפסו אותי מגיל צעיר, זה מאוד חשוב בענף שלנו, כי בגלל שהענף דורש המון, המון גמישות, אז ככל שבאים בגיל יותר קטן זה יותר פשוט להשתלב. כן, יפה. ואני חייבת להגיד לך שוואו, שלוש פעמים באולימפיאדה. איך זה לייצג את ישראל? לייצג את ישראל זה... יש קצת רעשים בקו, את יכולה לחזור על זה בבקשה? אני אומרת שלייצג את ישראל בעולם זה אחד הדברים שהביאו לי הכי הרבה כוח והשראה להמשיך ולעשות את זה, כי
אחרי הרבה הרבה עבודה קשה באולם, כשעומדים על הפודיום ושומעים את התקווה, ורואים את דגל ישראל מתנפס למעלה, אז זה עושה משהו בלב, משהו אדיר, וזה נותן עוד כוחות להמשיך ולעשות את זה, וזה הדבר הכי יפה שאפשר לעשות. וואו, מדהים. יש לי פתאום שאלה שאלתה לי ככה. זה כל העניין הזה של גאווה של ישראל, וזה בעצם, את אומרת שזה נתן לך כוח. נגיד סתם, אם עכשיו היית בכלל, היית ישראלית, נולדת בישראל, יהודיה והכל, אבל גדלה בחול או משהו כזה. זה היה אותו דבר בשבילך, כאילו לנסות להגיע לאולימפיאדה, ושפה היה לזה איזה משהו נוסף, כאילו. תראי, אני חיה בארץ כל חיי, אז אני יכולה רק לדמיין איך זה היה אם הייתי שם, אבל אני מתארת לעצמי שיש לזה ערך מוסף מאוד מאוד לא קטן, כי המדינה שלנו היא מדינה מיוחדת, ואני חושבת שהספורט זה המקום הכי טהור והכי נכון לעשות ממנה מדינה גדולה. להראות שאנחנו טובים, שאנחנו יודעים לנצח, שאנחנו עושים את זה בדרך הספורטיבית, ולא דרך המקומות הפחות טובים. לכן אני חושבת שמאוד מאוד, מאוד חשוב להשקיע בספורטאים, כי בסופו של דבר זאת הזירה הכי נכונה להראות את ישראל בצורה הכי יפה והכי טובה. אוקיי, אז נטע, התוכנית שלנו מדברת בעצם היום על ציונות. אז רצינו לשאול אותך, מה הציונות בעינייך? ציונות זה מצד אחד מושג מאוד מאוד רחב, מצד שני אני חושבת שציונות זה באמת להיות ישראלי במובן הכי פשוט והכי קלאסי של המילה. אני חושבת שאנחנו עם, אני הייתי בהרבה מקומות בעולם, מה שאני אוהבת בישראל זה שלמרות שיש הרבה דברים לא פשוטים, אבל בסופו של דבר אנחנו עם מאוד מחבק, מאוד תומך ומאוד אוהב ומאוד ביתי, מה שאין בהרבה מדינות באירופה אפילו לצורך העניין, אני לא אלך רחוק. וזה משהו שאפשר להיות גאים בו. אוקיי. יש הרבה דברים שמסמנים ציונות. וכמו שאמרת, הספורט הוא אחד מהם, ולכן מאוד חשוב לקחת אותו למקומות הכי גבוהים. אני רוצה רק לשאול אותך על איזה מקרה אחד שאת לוקחת איתך, שבו באמת הרגשת גאווה על ייצוג המדינה. בכל ה... בכל מה שעברת. הרגשתי את זה בגלל שיצא לי לחוות הרבה דברים שקשורים בייצוג שלי ושל המדינה שלי, אז כן היו לי כמה מקרים כאלה, אבל אני יכולה להגיד לך שכל פעם שעמדתי על הפודיום, במיוחד אם זו תחרות שהיא בסדר גודל של אליפות עולם או אירופה, ואני רואה את הדגל שלנו, ולצורך העניין, כמו שאמרת, זה קורה לראשונה, אז אין יותר מרגש מזה בעולם, אבל אני דווקא הגחת דבר עוד יותר מרגש שחוויתי ממש לא מזמן, וזה זה שנסעתי את דגל ישראל, דגל הפתיחה בריו. וואו. זה משהו שקשה לתאר במילים. העוצמות שבחוויה, הידיעה שמינימום כל העולם רואה את זה, וזה באמת חיבור של כל היהודים בעולם, כי אני יכולה להגיד לכם שאני קיבלתי המון המון פידבקים גם מיהודים ש... גרים ברחבי העולם, ברגע שיש את האירוע הכי גדול בעולם שזה אולימפיאדה, הם מסתכלים על ישראל והם מתחברים עם המדינה הזאת. אז לייצג בעצם את כל היהודים בעולם, אני חושבת וואו. שזה מספיק מכובד. כן. זה מדהים. וואו, נטע, אנחנו רוצות להודות לך שהתראיינת לתוכנית שלנו. ריגשת אותנו ממש. זה כבוד גדול בשבילנו לדבר על ציונות ולארח מישהי שהביאה כל כך הרבה רגעים של גאווה למדינה. המון תודה והרבה בהצלחה בהמשך. אנחנו אוהבים אותך. יאללה, ענבל, מייצוג אחר, מייצוג אחד לייצוג אחר. אני אומרת, בואו נרים קצת, נעשה פה שמח, יש לנו פה איזה מישהו שייצג אותנו בכבוד רב באירוויזיון וזכה במקום התשיעי באירוויזיון, קוראים לו נדב גדג', הגולדן בוי שלנו. מה את אומרת, נשמע? קדימה. Mama, someone broke my heart again. Tell her I don't think I can take it anymore. Whoa, mama. איזה שיר. טוב, איתי, רצינו לשאול אותך, הלכת לחפש ישראלים ולשאול אותם מה ישראלי ביניהם? כן, בתכלס אין על ישראל, לדעתי. והלכתי לשאול אנשים מה זה ישראלי בעיניהם.
מה הכי ישראלי ביניכם? לא, לא, בואו נשמע את ההקלטה שלך. אוקיי, בואו נשמע. קודם, אחרי זה נגיד את שלנו. אנחנו נשמע מה אחרים, ואז... מה ישראלי בעיניך? והכי ישראלי בעיניי זה החופשיות, כאילו, אז זה הזרימה, לנסוע לכנרת ליומיים. ישראלי בעיניי זה אדם אוהב, שמח וציני כשצריך. ישראלי בעיניי זה להיות שייך. הכי ישראלי בעיניי זה לצפצף סתם בכביש, ובדרך כלל הנהיגה של ישראלים. ישראלית בעיניי, ישראליות בעיניי זה ארסים, תכלס. הכי ישראלי בעיניי זה ההתרגשות שחווים שפוגשים ישראלי בחול. ישראלי בעיניי זה קבוצה צריכים משהו בפייסבוק. ישראלי בעיניי זה לשבת עם המשפחה ככה בערב יום העצמאות ולראות את הטקס ולהתלהב מזה שאנשים עושים צורות את הטקס של שלה והרצל. מה לא נראה לי ישראלי? ישראלי בעיניי, שומעים אותם מרחוק. וואי, עם ההקלטות שלך איתי, עשית לי חשק לבמבה. אני אחרי התוכנית, אני אף לנגב חומוס למי שבעניין. טוב, אז הגענו לסיומה של התוכנית, מדברים ציונות. המון תודה למפיקה שלנו יפעת, ולטכנאי שלנו עידו. הייתה לנו תוכנית מדהימה, אני בטוחה שנתן לנו תקווה. מסתבר שהציונות חיה גם היום, ב-2017. המסר הכי חשוב שלנו, שהאהבה שלנו למדינה הזאת תהיה לעד. אנחנו שמחים שהאזנתם לנו, מקווים שנהנתם, שיהיה לכם המשך יום נפלא. שיר הבא, מה את אומרת? התקווה 6? שרה ואיתה, היה לי כיף לשדר אתכם. גם לי, גם לי. בואו נשמע את זה, כן. בואו נשמע את השיר. בואו נגיד בסוף. רדיו, קול אחר.